ערב שבת שלום, רחביה בנחלאות בירושלים. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. מדוע הרבה ניסים קורים באמצע הלילה? גם נס פורים, גם שבי של פסח הנס של קריאת ים סוף, וגם בפרשתנו פרשת בו, הנס של המכה הכי עוצמתית, המכה העשירית, מכת בכורות. מתי זה קרה? ויהי בחצי הלילה. מה מיוחד דווקא בחצות הלילה? תראו, בגדול הלילה נחלק לשני חלקים, לפני חצות ואחריו. על פי הקבלה, לפני חצות הוא זמן של דין וגבורה, ואחרי חצות הוא זמן של חסד וגילוי אור רוחני. לכן המנהג הוא לא לומר תהילים ולא לתת צדקה בלילה לפני חצות. כמובן שזה לא חטא, אך עדיף שלא, משום שזה לא מתאים בזמן של דין, ואין עוסקים אז בבקשת רחמים. לעומת זאת, אחרי חצות הוא זמן של התעוררות רחמים רבים. לכן כאן בירושלים, ליד הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו, וגם בכל העולם, יושבים צדיקים בחצות הלילה ואומרים תיקון חצות. וכמו שאמר דוד המלך בספר תהילים, חצות לילה אקום להודות לך. ולכן בחר הקדוש ברוך הוא דווקא ברגע הזה של חצות הלילה, ששייך גם לחצי הראשון וגם לחצי השני של הלילה. ואז פעל שיהיה אז דין וגבורה למצרים, שהוא מכת בכורות, ובאותו רגע גם ישועה והצלה לעם ישראל. הרגע הזה, שרק הקדוש ברוך הוא בעצמו יודע לחשבן ולזהות אותו, הוא היה נקודת המפנה של גאולה עבור עם ישראל. עכשיו נבין איך זה שאותו פרו ששחט והציק וביזה את עם ישראל במשך עשרות שנים, באותו רגע של חצות הלילה יצא בפיג'מה והוא בעצמו זרק את עם ישראל ממצרים. משום שברגע אחד של חצות הלילה נהפך החושך הכי גדול לחסד ואור. גם כיום, ככל שמתקרבים לגאולה השלמה על ידי משיח צדקנו, אנחנו רואים כל מיני גויים שבעבר טבחו השם ירחם בעם ישראל, פתאום הם אלו שעוזרים ותומכים בריש גלי בעם ישראל. זהו סימן שבקרוב ממש אנחנו הולכים לחוות את היציאה החד סטרית מהגלות אל הגאולה. בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם, כן תהיה לנו. כל הפרטים על פעילויות, שיעורים ותפילות בבית חב"ד רחביה ונחלאות, באתר שלנו, כאן. ובאנגלית, כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.